היי לכולם, מה העניינים? איזה כיף שהצטרפתם אליי בעוד סרטון. אני נטלי, לכל מי שלא מכיר, והיום אני הולכת להכין אתכם עוגיות משוגעות. עוגיות שוקולד עם קבוקים. כן, אני מתה על השילוב הזה של מתוק ומלוח וקבוקים, כמו בייגלה וכל החטיפים המלוחים האלה שאנחנו מאוד אוהבים לשלב עם שוקולד, הולכים להיות מעולים בעוגיות האלה. בואו נתחיל להכין. אז הדבר הראשון שאני צריכה לעשות זה להעמיס יחד שוקולד מריר, חמאה. יש לי פה 200 גרם של שוקולד ו-100 גרם של חמאה. אני הולכת להעמיס אותם במיקרוגל, אפשר גם בבן מריר אם אתם מעדיפים. בזמן שהשוקולד והחמאה שלי מתמוססים, אני הולכת לנסק את הקבוקים שלי. אני מתה על קבוקים, האמת שזה אחד מהנשקושים שאני מאוד הכי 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 אוהב בעולם. זה מלוח, זה ממכר ומתפצפץ, ותכלס זה הולך מעולה עם שוקולד. אז יש לי פה שקית, אני שמה בתוכה את הקבוקים, סוגרת, ובעזרת מערוך, סליחה על הרעש, עוברת, ממש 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 מתיחות מאוד לא אחידות, וממש בסדר אם יישארו קצת קבוקים אפילו שלמים כאלה, וזה ימתין בצד. השוקולד והחמאה שלי יצאו מהמיקרוגל, אני מערבבת היטב, ואני מוודא שכל השוקולד והחמאה התמוססו לחלוטין, שאין בכלל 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 גושי שוקולד, ואני עוברת למטריפה. אני מוסיפה סוכר, 200 גרם, זה כוס אחת, וקרשת פנימה. אני מוסיפה גם רבע כפית של מלח. ממש ממש חשוב להוסיף מלח בקינוחים, לא לוותר על זה, זה מאזן את המתיקות, מדגיש את הטעם במיוחד בקינוחים שוקולדים, אז לא לוותר. עוד אני מוסיפה שתי ביצים, אני מוסיפה אותן בזו אחר זו, ואני טורפת בין הוספה להוספה. תמיד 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 אני מעדיפה לשבור ביצים לקערה נפרדת, בודקת שהכל תקין ורק אז אני מוסיפה. כמו שאתם רואים, אני ממש לא צריכה להציף פה שום דבר, אני מבינה איזה כמו בראוני. עוד כמה דברים נכנסים לתוך הקערה, כמעט סיימנו. 140 גרם של קמח, קמח לבן רגיל, זה כוס אחת. 30 גרם של אבקת קקאו. כפית אחת של אבקת אפייה, ואני פשוט טורפת את הכל פנימה. חשוב לעבוד בהתחלה יחסית באיטיות, שלא הכל יתרופף לכל עבר, ולאט לאט להגביר כשהתערובת שלנו אחידה. אז אני ככה מתחילה בעדינות, וכשהתערובת שלי מתחילה להסמיך ואין הרבה חומרים יבשים, אני כבר יכולה גם לעבור למרית, לקקן. וככה לעבור על כל הדבר הזה כמו שצריך, כדי לוודא שאין גושים ושהכל אחיד ושוקולדי ויפה. והאחרון שנכנס לתוך הקערה שלי זה כמובן הקבוקים המוסקים שלי, ואני מערבב אותם פנימה. אפשר לראות שהם ממש לא אחידים בגודל שלהם, וזה ממש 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 בסדר. זהו. ברגע שהתערובת שלי אחידה, אני כבר יכולה לעבור לתבנית שלי. טוב, אז אני מכינה עכשיו את התבנית, אני נפלת את האפייה מהאפייה. ובעזרת כף גלידה קפיצית, אפשר גם פשוט שתי כפיות, אני עושה, יוצרת לוליות מהבצק שנוצר לנו, ואני ממש מרווחת ביניהן. זאת אומרת, העוגיות האלה די מתפשטות במהלך האפייה, ואני רוצה לתת להן את המקום הזה על התבנית, אז אני מרווחת ביניהן מאוד מאוד יפה. ממש לא חייבים כף גלידה קפיצית, לחלוטין אפשר לעשות את זה עם שתי כפיות או שתי כפות, תלוי כמובן גם בגודל שרוצים של העוגיות, אז תרגישו חופשי.
תערובת מאוד מבריקה ושוקולדית. דבר אחרון שאני רוצה לשים על העוגיות לפני האפייה, זה טיפה טיפה מלח גס. אני אוהבת מאוד מלח ים אטלנטי, אז אני ככה מחזרת ממש 2-3 פתיקים בחלק העליון. זה פשוט מוסיף גם קצת קראנץ' וגם כמובן מלחות. זה מאזן עוד קצת את הטעם שקולדי ואת המתיקות. אני מתה על זה. לא חייבים, אם בא לכם. זה נכנס עכשיו לתנור, אני מחממת כמובן מראש 180 מעלות, עד שהעוגיות קצת נסדקות בחלק העליון, כמובן משתתחות ומתייצבות בשוליים, אך עדיין טיפ טיפונת רכות בחלק המרכזי, זה סימן שהן מלחות. ואתה לא. אוקיי, אז העוגיות שלי יצאו מהתנור, ובזמן שהן עדיין ממש חמות, ממש הרגע הוצאתי אותן מהתנור, אני לוקחת כוס מדידה או כל תחתית של כוס, ובעדינות, בעדינות קצת פוחסת את החלק העליון שלהן, כדי לתת להם בעצם טיפה סדקים נורא יפים כאלה בחלק העליון. העוגיות שלי סוף סוף התקררו, אני יכולה להעביר אותן עכשיו בקלות לצלחת הקשה. כמובן, לטעום, באמת לא לטעום, יש אורח משגע, עוד ראית. אחת להופעה. וואי, איזה רכות מהממת, אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות. וואו, טוב, אין לי מה להגיד, אין לי מילים. נכון אומרים, אין לנחתו מעיד על יסודו וכל זה, אז אני לא רוצה להעיד על יסודי. אבל אני כן, זה ממש טעים. בקיצור, העוגיות האלה ממש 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 טעימות. כל הפה שלי מפוצץ בשוקולד, השילוב הזה עם הקבוקים, אני מוסיף להם גם קראנץ', גם הליכות כיפית כזאת, המלח למעלה ממש מקפיץ אותן מהשלבים למעלה, והעוגיות פשוט מעולות. אתם חייבים להכין אותם, תבטיחו לי שתכינו אותם ותכתבו לי בתגובות כמובן איך יצא. אם נהניתם מהסרטון אני כמובן ממש אשמח אם תלחצו לייק ותירשמו לערוץ כדי לקבל עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש. אני הולכת להתייחד עם העוגיה הזאת ולהכין כוס קפה. שיהיה לכם המשך יום מעולה איפה שלא תהיו ולכו להכין עוגיות. ביי!